בחורף 1995, מדענים כיוונו את טלסקופ החלל האבל לעבר אזור בשמיים ליד העגלה הגדולה, אזור חשוך שהיה רחוק מתאורת הכוכבים השכנים. נראה היה כי האזור ריק, וכיוון הטלסקופ לאזור זה היה כרוך בסיכון. האם בכלל היה ניתן לראות משהו? במשך 10 ימים רצופים, הטלסקופ סרק במשך 150 שעות חשיפה באזור זה. ומה שנמצא היה פשוט מרהיב. תמונה של למעלה מ-1500 גלקסיות ברורות, מנצנצות ברצועת מרחב קטנטנה ביקום. כעת, בואו ניקח צעד אחורה כדי להבין את קנה המידה של תמונה זו. אם ניקח עת כדורי ונחזיק אותו ביד ישרה כנגד שמי הלילה, ונתרכז בחוד העת, זה מה שטלסקופ החלל האבל קלט בתמונת השדה העמוק הראשונה שלו. במילים אחרות, 3,000 הגלקסיות הללו נצפו באזור קטנטן ביקום. אזור בגודל של כ2 מיליוניות מהשמיים. כדי להבין את הגודל, נציין כי גובה האדם הממוצע הוא בערך 1.70 מטר. קוטרו של כדור הארץ הוא 12,700 קילומטרים. כלומר, כמעט 7.5 מיליון בני אדם נכנסים בקוטר זה ראש לצד אגודל. האסטרונאוטים של אפולו 8 טסו מרחק של 380,000 קילומטרים לירח. ולשמש שלנו, הקטנה יחסית, יש קוטר של כ-1.4 מיליון קילומטרים, או 110 פעמים קוטרו של כדור הארץ. בקנה מידה גדול יותר, גלקסיית שביל החלב מכילה בין 100 ל-400 מיליארד כוכבים, כולל השמש שלנו. וכל אחת מהגלקסיות המנצנצות שנקלטו בתמונת השדה העמוק, מכילה לכל הפחות מיליארדי כוכבים. בחלוף כמעט עשור מאז תמונת השדה העמוק, מדענים שדרגו את האופטיקה של טלסקופ החלל האבל והשיגו תמונת חשיפה ארוכה נוספת לאורך תקופה של כ4 חודשים. הפעם נתגלו 10,000 גלקסיות. מחצית מהגלקסיות האלו נותחו מאז באופן ברור יותר בתמונה הידועה בשם שדה עמוק קיצוני, או XDF. על ידי שילוב של תמונות שנלקחו במהלך 10 שנים, ה-XDF מראה גלקסיות כל כך מרוחקות שעל מנת לראותן זקוקה עין אנושית להגברת אור של פי 10 מיליארד. ובכן, מה ניתן ללמוד על היקום מתוך תמונות השדה העמוק? במחקר על היקום, המרחב והזמן קשורים האחד בשני באופן בלתי נמנע, זה משום שמהירות האור היא מוגבלת. תמונות השדה העמוק הן כמו מכונות זמן הנוסעות אל היקום העתיק. התמונות מגיעות רחוק כל כך בחלל ובזמן, שאנחנו מתבוננים בגלקסיות שהתקיימו לפני 13 מיליארד שנים. כלומר שאנו מתבוננים ביקום כפי שהיה נראה, פחות ממיליארד שנים לאחר המפץ הגדול, והן מאפשרות למדענים לחקור גלקסיות צעירות. תמונות השדה העמוק הראו גם כן שהיקום הוא הומוגני. כלומר, תמונות שנלקחו מאזורים שונים בשמיים נראות דומות. זה מדהים אם חושבים עד כמה רחב ממדים הוא היקום. למה שהוא ייראה זהה לאורך כזה מרחק עצום? בקנה מידה של גלקסיה, שלא לדבר על היקום, אנחנו קטנים יותר משאנו מסוגלים לדמיין, אבל יש לנו יכולת לתהות, לשאול ולחקור, לנתח ולדמיין. אז בפעם הבאה שאתם עומדים ובוהים בשמי הלילה, קחו רגע לחשוב על ממדיהם העצומים של העצמים שאתם לא רואים, במרחבים החשוכים בין הכוכבים. עדיין לא מוכנים לחזור לכדור הארץ? המשיכו לחקור את מרחבי היקום עם סרטונים בכל נושא, החל מחורים שחורים, דרך תורת היחסות של איינשטיין, ועד לחייזרים בspace-ed.org.